בינתיים מקום אחרי זה אתה מספר 4. רגע. מילה. בקול רם, תוציא דמאסטיק. ולא שומעים אתכם. תן לי אותו. תן לאבא. תן לי. רגע, אבל איך יודעים על המספר? אנחנו עושה ב3. סע. אני בדור. לא שומעים! בדור. חייב. אדם. לראות. עצמו. קילו. הוא. יצא. ממצרים. יפה מאוד. רגע, לא לעשות בוסות לפתח, כי קול רם. ישראל. יש. לעולם. תן לו. הבא. לא, שיקרא. בעמך. כולם. צדיקים. לעולם. ידיי. רון. אחרי זה אתה. אני לא רוצה שיהיה בושות לפתח תקווה. ירין, קח. אתם בספר יסודות? נו? רון, בוא שיקרא. קול רם. אליך. הדבר. מאוד. בפיך. ובלבבך. לעשותו. יפה מאוד. מי הבא הנה בתור? רון. מי זה רון? רון, בוא לפה. קול רם. כן. קול רם. והנה. אלוהים. אדוני. ניצב. עליו. ומלא. כל. הארץ. ומביט. עליו. ובוחן. כליות. ילב. עם. עובדו.